חבר'ה, הנה סרטון קטן על מה לעשות עם עלי כרוב. הנה שאני קיבלתי מהגינה הקהילתית, ורצו לזרוק את העלים האלה, לקחו את הכרוב עצמו, את הראש הכרוב. ואחרי שאני צילמתי את אורי עם הכרוב, אני התעקשתי לפחות לקחת את העלים הביתה אחרי ש... אחרים לקחו את הראש עצמו. אז הנה, קודם כל צריכים לנקות. עכשיו, זה היה במים עד עכשיו, מפני שיש גם ג'וקים שאנחנו מצאנו, אז אני גם שוטף כמו שצריך כדי להוריד את הג'וקים עצמם. עכשיו שימו לב, מאוד מאוד חשוב להוריד את הגיבול, את החלק הזה של ה... של העלה, הוא מאוד מאוד לא טעים, בוא נגיד כך, לא עדין, אנחנו צריכים להוריד אותו. עכשיו את אלה אנחנו נקצץ. יופי, עכשיו שהכל קצוץ ומוכן, לכאורה הטיבול היחיד שצריך זה פלפל מלח, מלח פלפל, אבל אני... אני פשוט מת על שום, אז אני חייב לשים קצת שום. קצת שמן זית. מלח פלפל. וכמובן את השום שאנחנו הכנו. זהו, ואז מתגנים לעשר דקות. מה, עכשיו אם אתם רוצים חוויה סינית או אסיאתית, אפשר להכניס טיפה של רוטב סויה. והנה, אחרי שהבישול הסתיים, אופס, זה לא היה טוב, אני מעביר כאן לקערת הגשה. עכשיו הכנתי קצת אורז גם. ואני חייב להגיד שאני מאוד אוהב, במיוחד במתכונים כאלה, אגוזים, בוטנים סליחה. זה גם מלוח וזה גם קצת פריך. ועכשיו אנחנו יכולים לטעום את זה ככה. ואו, נהדר. חבר'ה, לא לזרוק את עלי הכרוב.